עכשיו להגשת פרס כוכב הרשת של השנה, יאו! אני רוצה להזמין שניים שקשה לזהות אותם שהם יבשים, ואל תטעו על שהם במים, יש מצב ששניהם עושים פיפי, יאו! קבלו את כוכבי הסדרה שוברי גלים, יונתן בשן וגפן ברקאי! שומע, אני לא הבאתי מתנה, אז אכפת לך אם כאילו נגיד כזה שזה משנינו? בכיף, בטח, נהיה ביחד, אל תדאג. אוקיי, בוא תראה לי מה קנינו. שים לב טוב. סוודר. איך הסוודר? וואלה. אתה סרגת את זה? אני סרגתי לבד. כן, למדתי ביוטיוב. אתה לא יודע כמה דברים אפשר ללמוד מיוטיוב. למדתי איך הם מכינים סושי, איך עושים היפנוזה, איך משנים את המספר למספר חסוי, ואם אתה רוצה גפן יקר, אני יכול להפוך לך את השיער לעשות לך צמת סינית לבת מצווש. מה אתה אומר? לא. אני אוותר, תודה. חבל. גם על העצמה וגם על הסוודר. תודה רבה. שלום לכולם, קהל נחמד. והמועמדים לפרס כוכב הרשת לשנת 2015, הם! את זה דווקא עשית יפה. עשיתי יפה? גם את זה למדתי. גם את זה. המועמדים בקטגוריה כוכב הרשת של השנה הם נועה פילטר, אשלי וקסמן בקשי, סרוטונים, מור סילבר, גיא טיבי, והזוכה היא אשלי וקסמן בקשי. אני מתה עליכם. אני מתרגשת ברמות. קודם כל, הפרס הזה הוא לא שלי, הוא שלכן, בקשיות יקרות. כי בלעדיכם באמת, באמת לא היה לי את זה. וכמובן, תודה רבה לעידן, ליה וג'אנגו, המושלמים שלי. באמת תודה רבה לכולם, אני אוהבת אתכם, ומקווה שיהיו עוד מלא מלא שנים של סרטונים.